עלק מוטו. איתי שיקמן יהיה השופט למטה. אגב, מי שהשם הזה מצלצל לו קצת מוכר, איתי שיקמן, הוא גם כתב של כאן 11, השופט שיקמן. כתבות מקסימות הוא עושה. עיתונאי נהדר, שעכשיו גם עובר לסקר את תחום החינוך והטכנולוגיה והמשפטים. אז נאחל בהצלחה לאיתי שיקמן, וטוב שהוא כך, וגם בקרוב נקווה שהוא יפוך גם לבינלאומי. כן, אנחנו רואים את הפתיחה של שתי הקבוצות ברוטציה ראשונה, שזה אומר שהמוסרת בעמדה אחת. כרגע חיפה זכו בהגרלה, אז צצוקי יוצאת למכת הפתיחה בכפר סבא ממול עם שלוש מתקיפות ברשת, צ'וטורה, ויליקי וגומס. כל מוכן לצאת לדרך. גמס. עם המשחק שלנו, כן, גמס המקסיקנית. צעירה, פעם ראשונה היה מחוץ למקסיקו, משחקת לראשונה. סצוקי אוסוקין, תפתח את המשחק שלנו. עם מכת הפתיחה שלה, סצוקי, בת ה-34. הגיעה אלינו מיפן, אבל מזמן כבר ישראלית לכל דבר. הנה בא מכת הפתיחה של המשחק. עולה למעלה אצל ויליקי, יואל במסירה, פעם נוספת לויליקי, טאץ' קטן, אוסוקי נוגע בזה. איינס, והנה הנחתה הראשונה, שום דבר לא נוחת. יואל הרימה את זה, ושוב זה עולה למעלה מהצד של מכבי חיפה, עכשיו זה בחוץ. לא, הפנים. הכדור הזה נגע בחסימה. הייתה נגיעה. כן, הכדור הזה יצא החוצה, אבל הייתה נגיעה בחסימה של כפר סבא. מבט נוסף על הכדור הזה. צ'וטורה מנסה בפעם הראשונה, לא מצליחה לסיים את הכדור. פיליפיץ' נגעה בידיים בחוצה. פיליפיץ', כדור שוב של אוסוקין. ויליקי, פעם נוספת הולכים אליה. יואל, הצד השני. יופי, שוב אוסוקין מרימה את זה למעלה כמו ליברו, היא משחקת. שוב נגיעה בחסימה. כדור חוץ, נקודה חיפאית. כן, אנחנו רואים פה לחץ אימתני מההתחלה של חיפה. אם זה במכת הפתיחה החזקה מאוד של צצוקי ומדויקת וטקטית. ועם התקפה חזקה של צ'וטורה, אבל הגנה נהדרת של צצוקי. ועוד פעם פיליפיץ' עדיין בחוצה. לביץ' עושה את זה. גם את זה צריך במשחקים, זה מזל שנוגע כדור ברשת, זה די מעצבן ושזה נופל. כרגע זה 3-0 לחיפה. 3-0 למכבי חיפה, תכף תסתדר לכם גם התוצאה. הכל בסדר, אפשר להמשיך. בא עכשיו נועה ארז, קוריאה עם הנגיעה. שוב הניסיון הזה בצד של כפר סבא. צ'וטורה, יואל, ויליקי, ועולה למעלה, רק העניין הוא שזה נוגע, ויליקי עם הנקודה שלה. כן, ציינו את שושן ליברו, אבל גם לא נשכח את ניצן איינס, שהיא עושה את ההגנה בקבוצה, זה אומר שמחליפות ומשחקות ביחד בהגנה באחורה, שושן נכנסת לקבל וניצן נשארת בהגנה. ובצד עכשיו של כפר סבא, צ'וטורה, עם ה... 10 בזה, ויופי של נקודה, לא זה לא, איי איי איי, תנועה צריכה להרים את זה. קפרי בכל מצב אנחנו רואים אותה עולה חזק, גם אם היא מקבלת כדורים בתחתית, היא עולה מצד ימין של הרשת, יש לה עמדה אחת כזאת. ממש מעל שתי החוסמות הצליחה. כן, היא עולה מאוד טובה. הנה שוב היא באה, פייטון קפרי. סרב שלה, סרב טוב, הולך דרך צ'וטורה, פעם נוספת אצל קוריאה יואל, ויש נקודה דל ריו! ניקול דל ריו! מצליחה לעבור את שתי החוסמות, ומנסה ככה בלוקאוט, וזה אכן מצליח לה. 4-2. ועכשיו תורה של קרינה גמס, ממקסיקו, עם הסרב. אוסוקי. הוא בניסיון הזה בצד של יופי של הגנה, עברה לצד השני, מהסלע. עברה עם הרגל בניסיון למסירה. נקודות קלות מדי. אבל כן, זה טעות של ההגנה. גם הייתה צריכה לקחת את הכדור הזה ולדייק אותו יותר. סרב. בצד של מכבי חיפה. הוא עולה ביליקי, כדור שלה בחוץ. כדור הזה בחוץ. ראינו את הסרב של בז'נדולסקה, ושובים, ורוניקה בז'נדולסקה מבולגריה. שחקנית מוכשרת מאוד,
כבר עם רזומה של שני גביעים מבולגריה ופעם אחת בצ'כיה. וז'נדורסקה פעם נוספת, הולכים רק על ויליקי היום, דל ריו, וז'נדורסקה נוגעת בזה, לא נוחת, הסוקין מרימה למעלה, כפרי מעבירה לצד השני, הנה זה בא עולה אצל צ'וטורה, יואל דרך האמצע, לא מספיק טוב, פעם נוספת, עכשיו זה כבר מצוין. יופי של, יופי של מהלך של מרסלה, שכן אחרי החסימה הראשונה של גמז החליטה למצוא עוד פעם. לופס, כן, נורא תומות. עצר, הולך פעם נוספת. לצד של גנה. נוחת בצד הכפר החיפאי, נקודה לכפר סבא, מה זה? כן, נקודה ככה של חוסר עיקוד מסידה של אולמן, לא אופיינית לה, אבל גם זה קורה במעמד כזה של משחק מרגש. ויליקי פעם נוספת, 6-4. עולה למעלה עם גנה. אוסוקין, הולמן דרך האמצע. אז הנה ככה אוסוקין מכניסה אותה למשחק. והפעם אם כן בריקוד, נכנסת, מכניסה את כל הכף יד, את כל היד לכדור, עולה חזק, גבוה. באמת הרבה זמן לא הייתה פה בארץ שחקנית אמצע מוכשרת כזו. אנחנו עם קטרינה פילפיץ' מקרואטיה. סיימה עם 30 נקודות בחצי גמר מול אשדוד. הנה באדל ריו! עוד כדור שהיא מורידה לקרקע. כן, טעות בהגנה של חיפה. ככה שיראל נכנסה יותר מדי פנימה, אבל דל ריו מנצל את ההזדמנות נהדר. מנחיתה לחסום חד. יופי של התקפה. דל ריו עם הסרב, הולכים דרך זוהר שושן, או סוקין, זה למעלה. הנה התקפה מקו שני, יפה מאוד. הכל מתחיל מהקבלה של חיפה ברגע ששושן במשחק, והיא מייצבת את הקבלה ובאמת נותנת את הרוגע לקבוצה. יש מעברים מהירים בהתקפה ואנחנו רואים את זה על השחקניות. שירן ג'נח. ראיתי לנו קודם גנה, אבל זה מה שכתוב על החולצה. אנחנו מכירים את שירן ג'נח, אבל הייתי מספר איזה CH, כדור חוץ. איזו טעות, פשוט חוסר ריכוז שם בצד הכפר סבאי. צ'וטורה הייתה צריכה להעביר את הכדור הזה לצד שני. אנחנו בפסק זמן, ב-9-5 למכבי חיפה, זה מתחיל טוב עבור הירוקות, ופחות טוב עבור הכפר סבאיות, שגם הם בירוק. התחילו את המשחק הרבה יותר חזק, ברגע שמתחילים במכת פתיחה יש לך איזה מין יתרון מסוים. אנחנו ראינו את זה עם הסרב של צצוקי. ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. פרפטו. דלונגי פרפטו. בית קפה אצלכם בבית. FGEHS. הכי חזק והכי מהיר. הזמינו עכשיו באתר. MG. וודקה מונדלן. הוודקה הטובה בעולם. והתמורה הטובה ביותר למחיר? נכון. גם פנדור. לא פלא שהיא גם המועדפת ביותר בישראל. מגדל פיקס, גם בנזקים קטנים, בלי השתתפות עצמית ובלי שהפרמיה תתייקר. קולקציית החורף והסקי של קולומביה. פיינל סייל בחנויות ובאתר קולומביה. ממשיכים 9-5 לזכותה של מכבי חיפה על הפועל כפר סבא. הנה שוב שירל צ'אנח, סרב עולה למעלה דרך נועה ארז, יואל, והפייפ של הפעם ביליקי לא הולך. אוסוקי מעבירה לצד שני, יואל עכשיו נותן את הכדור ויש נקודה לחיפה. הכדור הזה מסתיים באנטנה בהנחתה של לופז. ניסיון ראשון של ביליקי מהקו השני לא צלח, הגנה נהדרת בחיפה. לופז עם רגל אחת לתוך האנטנה. ג'ינה לופז צ'אבז מפרו. פעם נוספת שירן ג'נח, הסרב הזה הפעם הולך בצד של צ'וטורה, וצ'וטורה מנסה מעל החסימה ומצליחה. צ'וטורה, מה שנקרא, מצליחה להסתדר עם הקבלה וגם להנחית את הכדור הזה. נזכיר שכרגע צ'וטורה בעמדה 4, בעמדת הקבלנית, וביליקי בעמדת המצליבה. לופס. ג'ינה לופס, ו... חוץ, יותר מדי טעויות. אני חושב שמה-11, 12 נקודות, כמה 11 נקודות שלהם למכבי חיפה,
ב-11 נקודות בערך 5 טעויות של, של כפר סבא. לא, תכף נראה את הסטטיסטיקה, ואני חושב שאתה צודק. כפר סבא לא נכנסו למשחק טוב. הנה שוב הולמן, זה סרב הרבה יותר טוב. יואל מרימה את זה, וזה קל מדי, הכדורים הללו של צ'וטורה. קפרי, היא מביאה נקודה. וכשמקבלים מתנות שכאלה, לא הלך לכפר סבא מהאמצע, צ'וטורה הגיע קצת יותר מדי מוקדם לכדור, ו... הנחית הכדור חלש יחסית שחיפה הסתדרה בהגנה איתו, והמעבר מהיר, כפרי מהמקום, חטא יפה. הולמן, בריאנה הולמן, מטקסס, יואל, יופי של כדור דרך האמצע, זה מה שרוצים לראות ממנה. דרינה גמז. דרינה גמז, איפשהו שומרת בראש את החלומות שלה, אולי להגיע עם מקסיקו. לפריז 24 לאולימפיאדה. יש לה כבר שני גביעים בטורניר בליגה המקסיקנית. והנה שוב כפר סבא, כזה עולה למעלה מג'נח, אוסוקין, קפרי קצת רחוק, החסימה עוצרת את זה, פעם נוספת אוסוקין נותנת לקפרי טאץ' קטן, יש מי שיחסה, יואל, נועה ארז, ויליקי נחסמת גם היא, שוב הניסיון של צ'וטורה, ויש לה את זה! נקודה לא פשוטה, כפר סבא מצליחה להשיג. כן, רלי נהדר של שתי הקבוצות, באמת כל נקודה של כפר סבא עושה ממש קשה לה, אנחנו רואים את זה, הן מתקשות לעבור את החסימה הגבוהה של חיפה, אבל בסופו של דבר צ'וטורה מהידיים והחוצה. יעקב הרשקו, המאמן של הפועל כפר סבא, כמאמן יש לו תואר אחד בקריירה, לא אימן הרבה שנים בליגת העל, אבל יש לו תואר מ-1996 עם בת ים, הוא לקח גביע המדינה, נגד מי בגמר? כפר סבא! איזו חסימה! נוסף לזה, אימן באקדמיה את דברת הבנים. מונסטר בלוק! את הבלוק של גמה. יופי של חסימה. גמז מורידה את זה. מה שנקרא הרבה אמריקאיות ודרום אמריקאיות. גם המוסרת מרסלה קוריאה יואל היא ברזילאית במקור, על הישר, אבל על הישר בחוץ, יצא לבחוץ עסק זמן. עכשיו התור של מכבי חיפה לקחת את זה. אם יש 12-10 בנקודה כפר סבאית, אז מתחילות הטעויות קצת להתאזן. הודעה מיד שווים. ההפתעה הספרדית או המכונה הגרמנית? בשישה באפריל, ויה ריאל מול ביירן מינכן, ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות, שישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. חשבתם אלינו הרבה מאוד קהל כאן, גם אוכל, חלק מאכלים ממלאי סוכר, חלק ממלאי במלח. גם אנשי העירייה של חיפה נמצאים כאן. אוקיי, אז הנה מרסלה יואל עם הסרב, יופי, זוהר שושן מרימה למעלה, קפרי, שוב כדור שלה לכפר סבא, יכולה לצמק את זה קצת יותר, ויליקי, אבל זה בחוץ. עדיין לא נכנסה ויליקי מבחינת ההנחתות שלה. כן, אבל יופי של שיקול במסירה של מרסלה. השאירה אותה אחד על אחד מול קפרי, אבל ויליקי לא ניצלה את ההזדמנות. כן. וזה 13-10 לזכותה של מכבי חיפה. כדור עולה פעם נוספת, נועה ארז, קוריאה. דרך האמצע, אבל שוב החוצה. איי איי איי, הטעויות. כן, רצף של טעויות של החטות ובחוץ, באמת. לא יודע כמה תראי את זה בסטטיסטיקה, אבל כמות הטעויות פה גדולה. סאצוקי אוסוקי, פעם נוספת. הנה זה הולך לנועה ארז, קוריאה יואל, צ'וטורה, גם זה בחוץ. בחוץ לגמרי, מחוץ לאנטנה זה היה. טיימאוט שני הולך לקחת פה יעקב הרשקו. כן, אין לו ברירה, חיפה בריצה. הוא היה, מה זה בריצה? אבל זה לא ריצה, זה טעויות. הנחתה על בחוץ, עוד כדור, דרך האמצע החוצה. זה לא... אנחנו לא יכולים בשביל להגיד שמכבי חיפה עשתה פה איזשהו משהו גדול. אני גם לא יודעת אם זה טעויות של התרגשות מצד כפר סבא, כי הן שחקניות מאוד מנוסות, צ'וטורה, ויליקי. אולי פרט לגמז,
אבל אחרי הטיימאוט הזה, אם הם לא יעשו את הנקודה, חיפה יכולה לברוח. האמת שזה היה, אני תזכרי, זה היה מ-13, היה צריך להיות 13-12, ואז נפתח הפער. סליחה, מ-12-11 היה יכול להיות לכפר סבא, להוריד את זה לנקודה, ואז הפער נפתח. אבל כן, הרי ירוק פה ברוממה, וזה בהחלט יפה לראות. סנצוקי או סוקין, האם זה בורח לכפר סבא, או שמה עם החזירה... את עצמה למשחק, נועה ארז, קבלה קשה, אבל הצליחה, ו... היה קל מדי, ביליקין נגע בשם בחסימה, כפרי בצד השני, עוד נקודה לחיפה! פייטון כפרי! פייטון כפרי, פשוט שחקנית אדירה, עולה בכל מצב, ביליקין מנסה בניסיון הראשון לסיים את הכדור הזה, לא צלח, וכפרי עם המתתיים תנית. שוב סצוקי או סוקין. עובר לצד השני, סוג של כדור חופשי עבור החיפאיות, אבל ארבע, לא עובר את הרשת. נקודה לכפר סבא. כפרי בחצי גמר עם 25 נקודות, ופיליפיץ' עם 30 המובילה. אוסוקי מרימה. והנה שוב כפרי, פייטון כפרי, איזה יופי. כפרי מסר חזק ומקשה, יואל ויליקי נחסמת פעם נוספת, יואל ודל ריו. אצלה זה הולך יותר טוב. זה אולי... התחיל מהקבלה של נועה ארז בקבלה הטובה, אחר כך בחיפוי שלה, ויופי של מכה של דל ריו. אולי כדורים צריכים ללכת קצת יותר כרגע לדל ריו, היחידה שעוברת את הרשת כמו שצריך. בואו נראה. קרינה גאמס. סרב שאלה טוב, עולה למעלה דרך... החוצה! החוצה. קבלה מצוינת, שושן עם קבלה טובה, מאפשרת מעבר מהיר דרך האמצע, אבל... אני כבר סבא מייצרת כאן אולי איזשהו מומנטום קטן לזכותה. אנחנו ב-17-13. גאמז פעם נוספת, עוד סרב טוב שלה, עוד סרב נהדר של גאמז, ויש לה אייס! זה סרב לא חזק במיוחד, אלא סרב שממש כאילו ברגע האחרון הוא נופל מטר מהשחקנית, וככה מטעה אותה ומקשה על התזוזה. כי יש פה הרבה שטח פתאום, והיא מצליחה לתת אותו למקום שדורש תזוזה. אז הנה פעם נוספת, הפעם הסרב הזה יותר קל עבורה. אוסוקין, טאץ' קטן, עולה למעלה, אבל לא מספיק טוב. יואל מגיע לכדור נהדר, שכדור שהיא בכלל לא צריכה להגיע אליו, בכל הכבוד לה, אבל לא באיכות מושלמת, הכדור אף החוצה. דרכה? לא, לא תזוז, אין תזוזה טובה. לא יאמן. תזוזה לא טובה. לא יאמן שעכשיו עוד נקודה על טעות, על עמידה. יואל דל ריו. היא עושה את זה. הנה, כשהכדורים הולכים אליה... היא מצליחה, זה כדור מאוד קשה. כדור לא חזק במיוחד, אבל מאוד מאוד מדויק. צצוקי חיכתה לכדור חזק שיגיע אליה בהגנה. הייתה במקום, אבל לא הגיבה טוב. אאוט. פשוט מתנות לחג כפר סבא פה מחלקות לחיפה. התרגשות, חוסר ריכוז, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל הטעויות שם חייבות לרדת. אניה ויליקי. עושה 20 נקודות בחצי הגמר. כל כך מנוסה, אני לא בטוח שהתרגשות זה המילה עבורה. אבל אם לא תיכנס למשחק, זה יהיה קשה, נזכיר. נכון, לא היה הרבה זמן להתאושש מהמשחק הקודם, והם שיחקו עליה, והם מנסים להוציא אותה ולהקשות עליה ולהעיף אותה עוד ועוד בצד של חיפה. אבל מכבי חיפה בדרך למערכה ראשונה. יש להם סרב מצוין. הנה ויליקי, שוב היא נחסמת, שוב היא נחסמת. האחורי.
שירן ג'נח והולמן מרימות את הידיים וחוסמות. הולמן מאוד קשה לעבור אותה, שהיא סוגרת ידיים, מעבירה כמו שצריך. פעם נוספת זאת פילפיץ', כדור עולה למעלה, 22-15, דמריו. וכבר כדור שחיפה מצליחה להרים. כפרי, קצת התנגשה עם ג'אנה, עכשיו באחת על אחת, ולאן זה הולך? ניצן איינס מרימה את זה! לא מבטרות על אף כדור. פילפיץ', ויליקי, יועד, איזה יופי, לופז! איזו הנחתה מדהימה של לופז, עם מסירה מצוינת של יואל, שבאמת רואה את המגרש ומבינה שהשחקניות אמצע לא מוכנות בחסימה, מוסרת אחורה קצב ראשון מהיר, משאירה אותה לבד על הרשת, עושה נקודה יפה. 22-16, הדרך עוד מאוד ארוכה לחזור לכפר סבא, אבל כבר ראינו דברים. אוסוקי, ג'נח, הנה באה הזדמנות, לא, לא באה הזדמנות. הולמן, זה שוב עולה למעלה, והולמן בסוף קוברת את זה. הולמן מול כפר סבא עולה בשני כדורים, לא מוותרת, לא לוקחת את הכדור אחורה ומנסה ככה לבצע שלוש מסירות. מבינה שהכדור על הרשת, ופה יש לה הזדמנות. כמה זה באמת יתרון לחיפה, שכל פעם מחליפות גם בליברו, איינס ושושן, כל הזמן מחליפות. יתרון ענק, אני חושבת שככה צריך לשחק. גם לתת לליברו ככה לחשוב, לנוח בצד, לראות את המשחק מהצד, לתת לה להתרכז בהגנה ובאחת בקבלה, חושבת שזה דרך מצוינת. אבל ממש, אחת... כן, אחת בקבלה ואחת בהגנה. כן, כן. זה פשוט, זו הטקטיקה של חיפה. הנה עדי בן חיים נכנסת לסייר. בחצי גמר היא עשתה כמה וכמה נקודות מול קריית אתא, הצליח לה בסייר. גם פה סייר מצוין שלה, אוסוקין. הולמן אבל עושה נקודה, ממש כמו קבלנית או מצליבה עשתה פה נקודה. שושן עם קבלה נהדרת. בעד שתי חוסמות היו עליה והלכה לה לחסון טוב. חסימה לא הייתה טובה. 24-17. הנה בא יואל, וכפר סבא לוקחת עוד נקודה. הנה גמס. מכבי חיפה ניצחה בחצי הגמר 3-2 את מכבי אשדוד, בהחלט היה מותח. היה משחק מדהים. וקוראה יואל, החוצה, עוד טעות, כך מסתיימת למערכה. 25-18 למכבי חיפה. 1-0 במערכות, עם כזו כמות של טעויות, אין סיכוי לכפר סבא. כן, אני חושבת שכפר סבא פתחו את המשחק מאוד לא טוב, לעומתן חיפה נכנסו חדורות ונחושות הרבה יותר, לחצו במכת הפתיחה, ובאמת הקשו גם בחסימה, כפר סבא לא הצליחה לעבור אותם כל כך. בואו נראה עכשיו במערכה השנייה. אנחנו עם כמה הודעות מיד שווים למערכה השנייה בגמר גביע המדינה כאן ברוממה. סולומון מול לויר, הוא עושה את זה גם עכשיו. נטרו מול סני, גולאסו, גולאסו. דבור מול מולה, גולאסו, גולאסו. שולח למשל. בשבת כוכבי הענק של נבחרת גרמניה, ראש בראש, מול הכוכבים הגדולים של ישראל, עם המנהל המקצועי החדש. ובשלישי, הכחולים לבנים חוזרים הביתה, למפגש חזק מול נבחרת רומניה. שני משחקים גדולים, שני שידורים ישירים, חוויה ענקית אחת, בכחול לבן. איזה משחק אדיר של נבחרת ישראל! נבחרת ישראל מול גרמניה ומול רומניה, בשבת ובשלישי. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. ערוץ הספורט מציג מרוצי פורמולה 2 עם רון ניסני. Of all the magic moments, it comes down to this. העונה המוטורית הכי גדולה בהיסטוריה. מרוצי פורמולה 2 עם רון ניסני. עכשיו, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. Tell me yesterday, did you know? I'd be the one to let you know.
יש פה אורחים כמובן, חלק כבר עם גביע וחלק הפסידו לחצי הגמר אצל מטה אשר. אגב, יודעת, יש משפחה שיכולה לחגור היום בתוך 24 שעות שני גביעים, משפחת אוסוקים. נכון, יופי של הבחנה. הוואטסאפ עובד, עזבי אותך, אנחנו לא מספיק חכמים בזה. כן, פועל מטה אשר עכו אתמול זכתה בגביע, זכתה בעוד גביע יש לומר, והאמת ממש מגיע לה גם את הדרך הקשוחה ביותר עשתה מבחינת ההגרלה, ואולי יש לנו את דרך ההגרלה לעונה הבאה. וברכות גם כמובן לאילבון הנהדרת, לשמוע את סמן סמן בעלייה ולגמר, הייתה חוויה אמיתית. הפרויקט הזה שרק ימשיך ורק ימשיכו לתמוך בו בעילבון ובכל פרויקט הכדורף באופן כללי. ימים לא פשוטים של קיצוצים ברמה התקציבית וברמה הממשלתית, אבל קדימה, מערכה שנייה, הנה באה מרסלה יואל, הכדור עולה למעלה אצל כפרי ופילביץ' עושה נקודה. כן, אם נדבר על הסטטיסטיקה של המערכה הקודמת, אנחנו רואים שזה בא לידי ביטוי בקבלת מכת הפתיחה. 17% של כפר סבא. למה אני לוקח? הצלחה לעומת 33% של חיפה. לקחתי לג'נח את הנקודה. זה שיראל. ניתן לה, זה שלה. היא עשתה את זה. ראינו את הסרף של בז'נדולסקה. כדור עולה למעלה. שוב שיראל ג'נח. עכשיו פילפיץ'. מה שיפה לראות שאין פריבולים במשחק הזה, גם בכדורים שעולים למעלה ולא מוסרת היא זו שמוסרת, המנחיתות עולות ומתקיפות מכל מצב. 2-0 חיפה, שוב בז'נדולסקה, ויליקי, מרסלה קוריאה, יואל, צ'וטורה שולחת, לא, זה בפנים על פי השופט, הייתה נגיעה, באמת? הוא רואה יותר טוב מאיתנו, זה בטוח. דיברנו על הטעויות של כפר סבא במערכה הקודמת. 5 טעויות בהתקפה, 2 טעויות בקבלה ו3 טעויות בסרב. 10 טעויות? זה המון. זה המון. זה בלתי אפשרי להצליח ולנסות לנצח. מתוך 25 נקודות, 10 טעויות. נו במתנה. בדיוק. 3-1 כאן, והנה הכדור שעולה למעלה, מצ'וטורה. ועכשיו ויליקי, הנה ויליקי, שלום, ברוכה הבאה, גם דרך נקודות כאלו אפשר, כמה היא חשובה להפועל כפר סבא. אולמן קצת מתקשה עם הכדור הזה, למרות המסירה בתחתית והחור של ויליקי שם, גרמס עולה למעלה, הכדור עם ג'נח ואוסוקין, חסימה יפה בהפצד של כפר סבא, עולה למעלה, דל ריו, בפנימה. איזה קיל בלוק יפה, זה נקרא קיל בלוק, שהכדור ממש, אין סיכוי ששחקניות הגנה יקחו אותו בחיפוי. דל ריו עולה חזק, אולמן. אולמן שמה את הידיים על החסון כמו שצריך. אולמן פה עם 5 נקודות, חוסן את האמצע, חנות. שיראל ג'נח עכשיו, 4-2, מכבי חיפה. עולה למעלה מנוע ארז, קוריאה יואל, ויליקי, הופה, בפנים. אולי ויליקי עכשיו ככה מתחילה לחמי מנועים, כפר סבא חייבות אותה במשחק הזה. סיימה עם נקודה אחת במערכה הקודמת. יש מי שמכירה את עצמה, את דרך המשחק שלה, כל כך טוב ויליקי, והיא יודעת שהמערכה הראשונה לא הייתה טובה עבורה. וואו, כמעט דרבי, הוא הפתיע פה בחסימה, באחת על אחת. קבלה טובה של ג'נח. סרב עכשיו של אולמן. 5. כפר סבא ב5-3. אאוט. כנראה זה הצד של שעושים שם טעויות. זה הצד הפחות טוב לקבוצות. אנחנו ב6-3, זו התוצאה הנכונה. רגע, לא. אני חושב שיש פה בעיה בלוח.
גם אצלנו פתאום זה גרם איזושהי תקלה. 5-4, זו התוצאה הנכונה. אוקיי. עכשיו הסדר נעשה כמו שצריך. דל ריו. הגנה טובה מאוד. קוריאה יואל, צ'וטורה, בפנים! חסימה נהדרת! האם בז'נדונסקה חסמה או שלא סוקין? בז'נדונסקה חוסם את האמצע הבולגריה, עולה גבוה, מכניסה ידיים כמו שצריך. לא סתם היא נבחרה לחוסמת הטובה ביותר בליגה הצ'כית לפני כשנה. הנה, שוב תיקון לתוצאה משום, 6-4, איש על הלוח לא משהו איתנו, בוא נגיד ככה, אבל התוצאה מהמזכירות היא 6-4, וזו התוצאה הנכונה. 6-4 היא התוצאה הנכונה למכבי חיפה, זהו סופי. ננסה להסתמך כמה שיותר על המזכירות, וזה מה שצריך. אבל פה הכדור בחוץ, 6-5. צריך להבין, יש כמובן את הנקודות של המזכירות, אבל הוא בצד השני מהנקודות של הלוח, ומי שמתפעל, אז... עכשיו התוצאה היא בסדר גמור. הלאה להמשיך. הנה בעשר, שעלה דרך לופז. שהוא קורע, יואל, בדרך ביליק לצד השני, וכפרי החוצה. שתי טעויות ברצף של כפרי, גם מעמדה 4 הקודמת, וגם עכשיו מעמדה 2, ביליק עם הנחתה חזקה והגנה יפה של צצוקי. כפרי קיבלה כדור יפה מג'אנח, ותיסה אותו החוצה. לופז, אוסוקין, וזה לא נוחת, הצלה נהדרת של דל ריו, וויליקי שמה את זה בפנים. כדור גם נגע בחסימה וגם היה בתוך המגרש. כמו שאמרנו, ויליקי אולי מתחילה להתחמם ומבינה שהרבה תלוי בה עכשיו. מהקו האחורי עולה יפה. כשהחסימה ככה אולי בוודאי תעשה נקודה. טוב, בוא נעשה מאחור, שם ראינו מן המקצועי של איגוד הכדורף, ושוב כפרי, לכל בפנים לגמרי. פעם היא מורידה כף יד כמו שצריך, מכוונת לקו האחורי לעמדה אחת של המגרש, אלכסון חד, יופי של החדה. פייטון כפרי, בת 23. סרט נהדר של דל ריו, אבל עם הקבלה, יואל צ'וטורה, איזה כדור, לוקחת ניצן איינס! עובר הפריבו לצד השני, דל ריו, יואל, וזה בפנים! אתה גם נגיע ברשת, בכל מקרה, אבל כדור טוב, איזה באסה, רציתי לתת את הנקודה. בדרך כלל אחרי הצלה כזו יפה, וכשעובר פריבול פשוט, המוסרת, מוסרת לקצב הראשון, השחקניות צריכות להבין ולדעת את זה כבר מראש. בוא נשב בכפר סבא, נתאר המערכה הזאת נראית אחרת. קוריאה יואל, איזה הצלה, פילפיץ' נחסמת, לא נוחת הכדור אצל מכבי חיפה. בז'נדולסקה העבירה לצד השני. שוב זה עולה, אוסוקין, פילפיץ', לא מספיק טוב. אוסוקין לצד השני, צ'אנח, כן! שיר צ'אנח. יופי של רלי של שתי הקבוצות עם כדורי הגנה נהדרים. ניסיון. צ'אנח רק ב-19 בסך הכל. גם ניצניים נסגר ב-19. כן, הבנות האלה, הצעירות שמובילות בחיפה, כיף לראות ישראליות על המגרש. ויליקי, כדור לא נוחת, אבל ההחלטה הייתה נכונה, פילפיץ', או, אבל לא כדור טוב בהגנה של קוריאה יואל. סיון של ויליקי לעשות חור, ג'אנח מגיע יפה מאוד לכדור הזה, אבל כדור פשוט... מרסל המציאה החוצה. אולמן אומר תודה. כדור כזה זה כדור מתנה שחייב להסתיים בנקודה של חוסמת האמצע בדרך כלל שהיא אחראית על הכדורים הראשונים שעוברים את הרשת. אגנס נשיץ' המאמן הסרבי מסמן גם לאן הוא רוצה להוציא את הכדור, אגב חתום לעונה הבאה כבר במכבי חיפה, וכדור טוב צ'וטורה עושה נקודה. קודם פגעתי את ההורים שלה, שחנה צ'וטורה,
מדהים מאוד, אחרי הם הגיעו מקרואטיה. אבא שלה היה שחקן בזאגרב. שחקתי גם מכבי תל אביב, פגשתי פעם בכדורסל, היה שחקן כדורסל מאוד מפורסם, פה זה כדור שנוגע באנטנה. ניסיון של דלריו להנחית את הכדור הזה, המסירה קצת יצאה עבורה חוצה מדי מהרשת ולא אפשרה לה להנחית את הכדור שהיא רצתה. וופ, ככה זה שמפציצים. לא מצליחות לעבור את החסימה. איזה בלוק יפה, איזה ריקוד, החיפאית. תנו לנו משהו. קבלו את זה שוב, את הבלוק, הנהדר. אולמן, אין לו איך. אולמן מסתמנת, כי באמת, מה שאמרתי לך. האקס-פקטור. אחת האמצעיות המוכשרות שהגיעו לארץ. וזה פחות טוב בכדור הזה שקיבלה שם גם אז, אבל בחוץ. 12-10. אאוט בצד השני. וכשנותנים לך מתנה, אני מסתכל על יעקב הרשקו פה, המאמן של הפועל כפר סבא, ממש מתוסכל. כן, הוא יודע שכפר סבא עם 10 טעויות במערכה ראשונה לא יכולות לנצח את המשחק, ואולי אפילו לא לקחת פה מערכה. הנה הרשקו ממתין לנקודה הבאה. 13-10. סייב טוב, יואל דל ריו. אופי של חיפוי של נועה ארז. זה רימה את זה. רגע, שוב כדור למעלה. אולמן. ואיזה חסימה! כפר סבא עושה מאנסטר בלוק. זה הנח קצת חלמה מאחורה בקו האחורי. לא הייתה מוכנה לחיפוי. דל ריו עם הניסיון הראשון שלה. חיפוי יפה. כיף לי, מסמת. צירף 3 חוסמות עליה עכשיו. בליגי מכת הפתיחה. סרף שלהם בסוף אוסוקין, וקפרי מקבלת עוד נקודה ועושה אותה. יופי של מסירה של צצוקי, כדורים מהירים באנטנה, קשה מאוד לשחקנית האמצע של כפר סבא להגיע לחסימה ולסגור, וככה היא נשארת אחד על אחד. כדור למעלה, הנה זה בא, ביליקי, כדור נוחת. בנקודה שישית כבר. פילפיץ' לא עמדה במקום שלה, קצת ברחה שמאלה במגרש ולא חיסתה את הצד הימני יותר של המגרש, עמדה אחד. סוניקול דל ריו. יש לה אייס! ג'אנח לא מצליחה להגיע לזה. קבלה פחות טובה של ג'אנח עכשיו. מבט נוסף. נקודה כבר סבא היא פעם נוספת. ניקול דל ריו בת ה-36. ג'אנח שוב בקבלה לא טובה. פילה פיץ'. הנה הזדמנות. כפרי. וזה לא נוחת. אולי הזדמנות לצ'וטורה. אבל הכדור הזה קל מדי. ג'אנח מרימה את זה טוב הפעם. וטעות. דאבל. כן, אמרתי לך שזה הצד של הטעויות. אולי משהו בתאורה. גם חיפה מרבות לטעות במערכה הזו. צ'וטורה עם הניסיון להנחתה, הגנה טובה של ג'אנח. וניקול דל ריו מצליחה לעבור. כפרי עם הטאץ' וזה נוחה. יופי של חור, יופי של ראיית משחק של כפרי. הוא כזה צריך לעלות. מזהה את שתי החוסמות, קופצות עליה, ואת השחקנית הגנה, נביליקי, עומדת אחורה מדי. אוסוקי. נועה ארז. הנה מקו שני, ויליקי רק דוחף את הכדור בסוג של פייפ הזה. פילפיץ', יואל, ויליקי! היא כאן! עוד נקודה שלה. מצליחה לעבור שתי החוסמות מהקו האחורי.
יופי של התקפה. זה נקודה שישית של ויליקין במערכה הזו. במערכה הזו, שבמערכה הקודמת היא עשתה רק נקודה אחת. 15 לכל. ג'ינה לופס צ'אבס, אאוט. טעויות הללו הם אלה שבסוף יכריעו. טוב, נועה ארז, אבל זאת מתנה ובז'נדולסקה. זו העבודה של חוסמת האמצע ברגע שכדור כזה ראשון עובר, היא חייבת להיות בריכוז, לעלות גבוה ולסיים את הכדור הזה. טיים אאוט של ירקו ורשקו ב-17-15 למכבי חיפה. אנחנו עם הודעה מיד שומעים. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. It's more than electric, it's a Mercedes. Mercedes EQ. בתשע, סוגרים מחיר לבד, בלי לדבר עם אף אחד. שמעת? צ'יזי בייט, צ'יזי בייט, צ'יזי... חודש הצ'יזי בייט מגיע לפיצה, עכשיו באתר ובאפליקציה. Guess New Collection, עכשיו בחנויות ובאתר. רק בוובי, בשתי דקות, תקבלו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. אתם משווים בכלל? וובי, משווים וקונים ביטוח. Why are you so handsome? העיר העבודה, בקולנוע. 17-15, מכבי חיפה, להפועל כפר סבא, גמר גביע המדינה לנשים, ברוממה. ממשיכים. פייטון קפרי, סרב עובר, דל ריו, יואל ויליקי. נקודה יפה. יופי של ויליקי במוד אחר לגמרי. רזון נכנסה למערכה הזו כמו שצריך. יודעת שהרבה מאוד על הכתפיים שלה היא עושה עבודה נהדרת. בגלל שהכדורים לא תמיד הכי דויקים אליה, היא עושה נקודות גדולות. יואל, סרב טוב, והנה המתנה של כפר סבא לעשות שוויון דרך האמצע. אלה באמת מתנות, ברגע שכדור ראשון עובר את הרשת, זו הנקודה הקלה שקבוצה יכולה לעשות. גאמס שוב קוראה יואל אינסף שנוגע ברשת אוסוקין מרימה והנה עוד נקודה מהפך קוראה לנו מול העיניים כפר סבא מובילה ג'נח עם התקפה פחות טובה עכשיו מקבלת כדור די נוח להנחתה גם שהוא היה בתחתית שתי החוסמות של כפר סבא היו שם שמו את הידיים כמו ששתי החוסמות אבל זאת ויליקי בעוד נקודה היא נוגעת אנחנו מיד שובים. ההפתעה הספרדית או המכונה הגרמנית. בשישה באפריל, ויה ריאל מול ביירן מינכן. ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות. שישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. פול כפר סבא מצליחה לעשות את המהפך והנה עכשיו הסרב גם שלהן מרסלה קוראה יואל שובי הסרב הזה אחרת וזה בחוץ טיים אאוט שהצליח כן, בחוץ כן, יצא החוצה כן, מה, לא יודע אני לא בטוח פה גם מה, ראית על הקו? אני יודע, הנה המצלמה שתקבע ו... לא, היא לא תקבע. אוי, זה קבלה לא טובה, דל ריו, לא טוב. וברגע אחד פתאום קרבים, שתי טעויות, כלום ושום דבר. עוד תוצאה הופכת. כן, קבלה פחות טובה של כפר סבא. זה כדורעף. דאורניה בז'נדולסקה. כמה סרב של המצוין, והנה עוד אייס! בז'נדולסקה מביאה את מכבי חיפה ל-20-18. לוחצות מבחינה טקטית את נועה ארז. עוד פסק זמן. ובינתיים מצליחות. עוד פסק זמן של יעקב הרשקו. אנחנו ננשום ומיד נשוב.
היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת. לונן, have fun. מכמן, אשראי לעסקים. איתך, במאני טיים. מכמן, איתך, במאני טיים. Genesis GV70, SUV of the year. Genesis, beyond expectations. Why are you so handsome? העיר העבודה, בקולנוע. BMW X4 חדש, עכשיו, באולמות התצוגה. הבנק שלכם חוזר עליכם בתוך שעה באפליקציה? דיסקונט, רוצים אותך יותר. הנה עדיין בהחוצה של חנו צ'וטורה. נקודה פעם. לא צריך קנית שעוד חצי כוח במשחק, צ'וטורה. עוד עשר טוב שלה, מסתתם לעניין. זה היה לא רע, אוסוקין. והנה זה עולה מביליקי. וצ'וטורה מקו שני, חלש מדי, קפרי, אוסוקין, פיליפיץ'. ובסוף זה עוד פעם נוספת למעלה לצ'וטורה, אבל החוצה. צ'וטורה, זה יכולת פחות טובה היום. לא מצליחה לסיים כדורים. מהקו האחורי, כזה כדור לבחוץ. לא אופייני לה. שוב, את הנקודות פעם. צ'וטורה עם הקבלה, יואל. דל ריו, ידיים והחוצה. אני חושב ששוב, צריך ללכת עליה יותר. כן, נציין גם שצ'וטורה והמקור היא מצליבה. והרשקו החליף את זה, והצד שצ'וטורה תהיה קבלנית. חילוף למסר של עדי בן חיים, מסר טוב שלה, אוסוקין, פילפיץ' עושה נקודה. יופי של התקפה של פילפיץ', ממשיכה מהיכולת של המאה חצי גמר, וסיימה בחצי גמר עם 30 נקודות. גם פה היא נותנת את הטון לחיפה, כל מצב מנחיתה כדורים מדהימים. טלי אקס נכנסת אצל הפועל כפר סבא במקומה של צ'וטורה. אקס הצעירה נכנסה בחצי גמר ובאמת עשתה שינוי בקבוצה, הכניסה ככה אנרגיות חיוביות, צעירות, רעננות. עשה ברבע הרביעי, ברבע, במערכה הרביעי. 22-20. בואו נראה אם אקס תהיה חלק מהשינוי. נועה ארז מרימה למעלה, הולך הכדור לדל ריו. מגלגלת כדור מעל החסימה, לא כדור חזק במיוחד, אבל חכם מאוד. היא עושה נקודות בינתיים, היא ואביליקי עושות נקודות. קבלה טובה, פעם של נועה ארז, מאפשרת מעבר טוב לכפר סבא. טוב, בואו נראה שוב את אביליקי עם מכת הפתיחה. הסרב הזה הולך עם אוסוקין ואולמן. הוא עושה את הג'טו. אולמן עם הרגל האחת, גם מהקדימה, גם מאחורה, השחקנית פשוט מוכשרת, מסתדרת עם הכדורים של צוצוקי, שמוסרת מקו שלוש כדור נהדר. 23-21, מכבי חיפה, אולי בדרך ל-2-0. אולמן עם הסרב, כדור עולה למעלה מדל ריו. יואל, זה לא היה כדור כל כך טוב במסירה כאן, והזדמנות לעשות פה נקודה. יואל פעם נוספת, דל ריו, שוב זה עולה למעלה מג'נח. דל ריו פעם קל מדי, עולה שוב נועה ארז, הולך את הצד השני לביליקי. מילואי וביליקי זו שאומר את המילה האחרונה בכל הרלי הנהדר הזה של שתי הקבוצות. מהקו האחורי ביליקי עולה גבוה, חזק, לא משנה לה, שתי חוסמות, אחת, היא עולה חזק ועושה את הנקודה יפה. עוד רגע בת 40, מענה ביליקי. מדהימה. ניקול דל ריו עם הסרב. סרב טוב שלה. ממש סרב טוב שלה, אבל עם כפר סבא כן מנצלת את זה. שוויון 23. לא מצליחה לעבור את הרשת. זה החילוף גם של הרשקו, מאוד תרם לקבוצה, ראינו את השינוי. טיימאוט של דרגן נשיץ',
שוויון 23. המערכה הזאת לגמרי אחרת ממה שראינו עד עכשיו. שוויון 23. הרשקו עכשיו יכול להיות באמת קצת יותר מרוצה בצד השני. בובה טודורוב ודרגן נשיץ', אז להם זה מומנטום קצת אחר. אבל אחרי מה שראינו בפסק זמן האחרון שנשיץ' לקח, זה גם עבד לו. זה כל הזמן, זה מין, גם בחצי גמר שמתי לב כל טיים אאוט שהוא לוקח, כן. זה פשוט עובד, הקבוצה חוזרת לעצמה, או שהכדור יוצא בחוץ במכת הפריצה, קרב מוחות, הנה זה בא, ניקול דל ריו, עם הסרב, סרב שלה לא רע בכלל, כפרי, זה יהיה סוג של פריבול? לא, זאת תהיה נקודה, נקודה של מכבי חיפה, נקודת מערכה. לפיץ' בנקודה אדירה שכל כך קשה, אבל הרשקו בעיקר כועס מאוד על החסימה שלו, את הייתה צריכה לעשות יותר טוב. אבל זה מה שיפה, שלא עבר כדור פריבול, אלא בהנחתה. נקודת מערכה, אוסוקין בסרב עכשיו, היא יודעת לעשות צרות מהסרב. הנה בא אוסוקין, כדור עולה, קוראה יואל, הקס, הנה ניצן איינס, ובסוף פריבול, כן, עובר לצד השני. הולך פעם נוספת יואל אקס, שוב תנסה, והיא לא מצליחה להוריד כדור אל הקרקע עדיין. פילפיץ', החסימה של חיפה עובדת כמעט, עכשיו המערכה נגמרת. אקס פעם שלישית, קליטה! יש לו נקודה! אקס עלתה עם ביטחון נדיר מהספסל, כיף לראות אותה כל פעם מחדש שהיא נכנסת, כי היא עושה את השינוי. זה הטעות הקודמת בחסימה, מגיע לה, יפה מאוד. זה לא קל להיכנס קרים מהספסל, והיא עושה את זה גם בחצי גמר, היא נכנסה והיא עשתה את זה שינוי בכפר סבא. שוויון 24, אנחנו נשחק לפחות עד 26. ג'ינה לופס צ'אבס עם הסר, בוא ללמעלה, אוסוקין, פילפיץ', איזו הפגזה, וזה, כן, נקודה לחיפה. ובחיפה יש את פילפיץ' שעולה בכל מצב עם עוצמות אימתניות, לא מוותרת על אף כדור בין החוסמות, בין הידיים של החוסמת אמצע, מצליחה לעשות נקודה יפה. קרינה פילפיץ' מקרואטיה, חצי הגמר עשתה 30 נקודות. הנה בא הכדור של כפרי, איזה סרב מצוין שלה, יואל, דרך האמצע, נוחי! קבלה מצוינת של נועה ארז, שאפשרה למרסליניה לעבוד מהאמצע, כדור לא נוח במיוחד לגמז, נמוך היה לה, אבל בכל זאת הצליחה לעבור. כן, עכשיו, חוסמות לא הספיקו להגיע. שיגון 25, אז אנחנו נשחק לפחות עד 27 גם. זה הגמר שאנחנו רוצים לראות. לגמרי. הנה קוראה יואל לזוהר שושן, קבלה פחות טובה, ופילפיץ' לא נוחת מעביר על הצד השני. שוב הולכים לאן הביליקי, ועודר שיטה עשה נקודה. לביליקי יש 10 נקודות לדעתי כבר במערכה הזאת, לפי הסבירה שלי עוד מעט נקבל סטטיסטיקה רשמית. ביליקי מדהים. פשוט כל כדור עולה, ההגנה היפה של חיפה לא עזרה במיוחד, ביליקי בין שתי החוצמות. נקודת מערכה כפר סבא, שוב קוראה יואל. הנה סרב, עצבים רופפים, סרב, הפעם הקבלה הייתה קצת יותר טובה, אוסוקין פילפיק, וזהו! כפר סבא לוקחת את זה! 28, 27, 25, שוויון אחת במערכות! ראינו פה מערכה נהדרת של שתי הקבוצות, שיפור אדיר בהתקפה של כפר סבא, וכמובן הפחתה בטעויות, גם בהתקפה, גם בקבלה. ראינו באמת מעברים של גמר גביע המדינה בכדורעף נשים. הרבה זמן לא ראיתי גמר כזה. הסנסציה מליסבון או האימפריה של קלופ? בחמישה באפריל, בנפיקה מול ליברפול, ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות, חמישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. מה
מרתון ירושלים, שישי ב-6, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. סולומון מול נויר. הוא עושה את זה גם עכשיו! נטחו מול סנה. גולאסו, גולאסו! דבור מול מולה. גולאסו, גולאסו, שולח לנשא! בשבת, כוכבי הענק של נבחרת גרמניה, ראש בראש, מול הכוכבים הגדולים של ישראל, עם המנהל המקצועי החדש. ובשלישי, הכחולים לבנים חוזרים הביתה, למפגש חזק מול נבחרת רומניה. שני משחקים גדולים, שני שידורים ישירים, חוויה ענקית אחת, בכחול לבן. איזה משחק אדיר של נבחרת ישראל! נבחרת ישראל מול גרמניה ומול רומניה, בשבת ובשלישי. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. כן, מערכה נהדרת קיבלנו כאן, והאמת שאולי השינוי הגדול שעשה יעקב הרשוב שהכניס את טלי אקס במקומה של קרנת שוטורה, זה אולי השינוי הגדול. כן, היא כל פעם מחדש היא נכנסת עם אנרגיות ובאמת מרימה את הקבוצה. זה מה שצריך במאני טיים, בסוף מערכה, מבחינה מנטלית להיות חזקות, ואת הנקודות בסוף, כמו שהיא נתנה את החסימה הענקית שהיא עשתה לפילפיץ', בלתי רגיל. כן, אניה ויליקי עשתה 8 נקודות במערכה הזאת, זה מעוטים מאוד מהנקודה הבודדת במערכה הראשונה. המובילה בנקודות בחיפה, פילפיץ' עם 6 נקודות. ראינו פחות או יותר בסטטיסטיקה את ההתקפה של שתי הקבוצות, 41% הצלחה בחיפה לעומת 44% של כפר סבא, שככה היו קצת יותר טובות בהתקפה במערכה הזו. אבל שתי הקבוצות עם אחוזי הצלחה בקבלה נמוכים כרגע. אנחנו מסתכלים על הקבלות החיוביות, לכפר סבא 42% קבלה חיובית לעומת חיפה 30% בלבד. סצוקי אוסוקין למכת פתיחה, מערכה שלישית, יצאנו לדרך. הוא עולה למעלה, קורא יואל דרך האמצע, עובר גמז. נקודה ראשונה לכפר סבא. גם אזולה בקצב הראשון, מסירה נהדרת של יואל. אקס אל הסרב, סרב מעולה שלה, עובר לצד השני, הנה פריבול. מגיע כדור לקוריאה יואל, וויליקי לא מצליחה לעבור את החסימה הפעם. פעם נוסקת את וויליקי, והנה יש לה נקודה נוספת. האם זה היה ביד שמאל עכשיו ההנחתה שלה? נו, מראית, אז כן. היא קיבלה כדור פחות נוח להנחית ביד ימין, כדור לא יצא מספיק לכיוון שלה, והיא פשוט הנחיתה ביד שמאל לאמצע המגרש. כדור לא חזק במיוחד, אבל נקודה נהדרת. כדור עולה למעלה, פילפיץ' לא טוב, וזה 3-0 לכפר סבא. חיפה נכנסו לא טוב למערכה השלישית, לא מצליחות לייצב את הקבלה שלהן, וכפר סבא מנצלות את זה ולוחצות בסר. פעם נוספת עלי אקס, עוד סרב גדול שלה, אוסוקין וכפרי הפעם מסיימת את זה עם הנקודה הזו. כפרי עם 3 נקודות במערכה הקודמת, מעט מדי לשחקנית ברמתה, צריכה לקבל הרבה יותר כדורים. סרבה של כפרי, יואל וויליקי. האם נגע? שופט הקו מסמן שכן, נגע. נגע בהגנה. 4-1 כפר סבא. שושן, והנה דרך האמצע, לא יורד, עורד הכדור. נגיעה ברשת. זה לא ראינו הרבה זמן, נגיעות ברשת. נגיעה ברשת, נקודה. נראות לא מרוכזות חיפה. נכון. נגעה עם
החלק הקדמי של הגוף. כל הפרצוף הגיע. כן. 5-1, טיימאוט של מכבי חיפה. ברגע נשיץ' פה לידינו, מאוד כועס, ובצדק. כן, נראה שהבנות לא נכנסו למערכה בכלל. בואו נזכיר את החצי גמר הלא פשוט שהיה להם, 5 מערכות רק ביום שלישי, זה לא קל להתאושש ממשחק שכזה. המשחק היה בטמפו מאוד גבוה. תודה גנשיץ' הסרבי, המאמן של מכבי חיפה. ניסיון עשיר באירופה. רגע, כדור של אוסוקי נוחת. טיימאוט שצלח. דל ריו קוראה יואל, ודל ריו מסירה נהדרת של יואל, לקחה כדור ממש על הרשת. זה כאילו המערכה הראשונה של כפר סבא קוראת עכשיו לחיפה. יש קבלה בצד של חיפה, מעברים דרך האמצע, זורמים יותר, ואולמן צריכה לקבל הרבה יותר כדורים בקבלות הטובות. סחיבה של הכדור, אחרי החסימה, אולמן ניסה לקחת את הכדור הזה מהרשת, ועשתה סחיבה. זה לא חוקי לקחת כדור מלמטה. לא חוקי. וכפר סבא בריכוז. זה ריצה של כפר סבא, מדהים. עוד ניסיון עכשיו קצת לשנות. טלי מרמן נכנסת לשחק. לא הייתה כל כך בתוכניות של מכבי חיפה לקבל פה דקות אולי. אבל מקבל את ההזדמנות כדי לייצב את הקבלה של חיפה קצת. דל ריו שולחת את זה, הכדור עולה למעלה אצל קפרי, הנה בא אוסוקין. כדור חכם מאוד של אוסוקין, כדור על הרשת. כפר סבא בצד השני לא היו מוכנות לכדור הזה בחסימה. יופי של נקודה. מלי מרמן מכירה טוב את הפועל כפר סבא. כן, שיחקה שם לפני שהיא הלכה לקולג'ים. פעם הסרב הזה לא נוחת של טליאקה, ההנחתה לא נוחתת של טליאקה, אבל קפרי, היא כבר עושה את הנקודה. יופי של הגנה של טלי מרמן, נכנסת יפה למשחק, גם עושה סרף טופ שמקשה על כפר סבא, וגם הרימה כדור יפה בהגנה. מאוד חשובות הנקודות הללו עכשיו לחיפה. בואו נראה אם כפר סבא מצליחות סיידאפ. שוב מרמן, דל ריו, קוראה יואל, אקס, עולה למעלה הכדור מפילפיץ', קפרי, עוד ניסיון לתפוס פה איזה חור, אבל את וילי קילות תתפסו בדל ריו, איזו הגנה נהדרת, אולמה מעבירה לצד השני, קוראה יואל ואקס, זה לא נגמר, מרמן, אוסוקין, קפרי, לא עולה, וילי קיבץ על האדירה, קפרי בו לצד השני, אולמן, אוסוקין, קפרי, בטא! איזה רלי. וואו, באמת רלי נהדר של שתי הקבוצות. רואים פה את ויליקי משתתחת על כל כדור, לא מוותרת. מה, היא לקחה פה כדור עם האקרוף? קפרי מנסה ככה עם החור הקטן הזה, אבל ויליקי במקום. פריבול שעובר פשוט, זה מתנה לצד של חיפה. עם קפרי מנחתה יפה. 8-6. טלי מרמן פעם נוספת. עולה למעלה, לא מוצאים אותה מהסרב בינתיים, והנה עכשיו, והנה עוד חסימה של חיפה. כן, שיקול פחות טוב במסירה עכשיו בצד של כפר סבא, שתי החוסמות של חיפה עמדו שם וחיכו ללופז.
המאמן שהמציא את הכדורגל מחדש, או המאמן הכי לא צפוי באירופה. בחמישה באפריל, מנצ'סטר סיטי מול אתלטיקו מדריד, ברבע גמר, שהכל יכול לקרות בו. רבע גמר ליגת האלופות, חמישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. זוהר ברנצר, המנהל המקצועי של איגוד הכדורעף. כדור עולה למעלה, והנה הנקודה של כפר סבא שקצת קוצרת את הריצה החיפאית. שבע תשע. כדור של טלי מרמן נוגעת בזה, אוסוקין להולמן. והולמן עושה נקודה. יופי של כדור חכם של הולמן, זהה את השחקניות הגנה ככה עומדות על הכבים ולא על קצות האצבעות. לא ראיתי הרבה חוסמות אמצע שממש עומדות ומשחקות גם כמו קבלנית. בקלות פילפיץ' יכולה לקחת את זה, כן? היא יכולה גם להיות מצליבה, שחקנית אמצע הזו. יואל, דרך האמצע נחסמת! גם נחסמת! בלוק נהדר. לא סתם נבחרה לחוסמת הטובה בליגה הצ'כית. באמת היא מעבירה ידיים כמו שצריך בתזמון הנכון. אוי, זו טעות. זה טעות. היא החליקה כנראה, הרגע שלה נתקעה בפרקט. אבל זו הנקודה שעושה את המהפך, את ה-10-9. טליה קס יוצאת, יש הרבה קרדיט במערכה הקודמת, טליה קס, הניצחון במערכה האחרונה היה, האחרונה הייתה גם רשומה כמעט על שמה. כמה נקודות מאוד מאוד קריטיות. צ'וטורה חוזרת, ראתה את המשחק מבחוץ קצת, בוא נראה, לאן הולכת עכשיו קורנה יואל, מנסה לגנוב את זה, לא מצליחה, פעם נוספת, שוב היא מנסה לגנוב את זה וזה לא מצליח, חבל, הנה צ'וטורה, וטעות, לא ככה. כל כך טעות של חוסר ניסיון מצד צ'וטורה וגם מיואל. איזה חוסר ניסיון? יש להם. נראה של חוסר ניסיון. זה מה שאני אומרת. זו טעות שבאמת לא מתבקשת. הולמן. שוב היא מנסה לקחת, אבל זה לא מצליח. גם בפעם השלישית. אז פילפי. איזה כדור לבחוץ. אבל דל ריו הצילה את הכדור הזה. ונתנה מתנה לחיפה. פסבא מאבד את הראש. דל ריו. יואל. צ'וטורה, אז הנה, נקודה שלה. נראה שצ'וטורה הנחיתה מעל החסימה עכשיו, קיבלה כדור גבוה כמו שהיא אוהבת, לא קלה מעמדה 4, ולא העמדה הטבעית שלה. כדור של מרסל הקוריאה יואל, נגיעה של מרמן, הנה מגיעה קפרי. שוב כדור עולה למעלה, והנה החסימה הגדולה של בז'נדולסקה. יופי של סגירה, שמה את הידיים, מחכה לכדור הזה, הגנה נהדרת של נועה ארז, כדור גבוה מדי לטעמי לצ'וטורה, מאפשר לחוסמות להגיע, להסתדר, לנשום ולשים ידיים. אוסוקין, נועה ארז, קוריאה יואל, דרך האמצע, גאנס, יפה. זה כדור שהחסימת אמצע של חיפה חייבת לסגור אותו, זה לא כדור של ההגנה. עולה למעלה, ובסוף, אוסוקין נגע בזה.
אילפיץ', קל מדי לצד השני, אבל גם פה קצת בקפסה במסתבכים, דל ריו, דרך טלי מרמן, אוסוקין, פילפיץ', חסימה גדולה של ביליקי! אחת על אחת, לקחה את זה. הכל מתחיל מהקבלה הפחות טובה של חיפה, לא מצליחות לייצר פריבול יחסית טוב, אחד על אחד, נחסמה יפה. שוב אוסוקין, ובז'נדולסקה לא מצליחה לעשות נקודה. עכשיו הכדור פעם נוספת למעלה, פילפיץ'. זה נגע בצ'וטורה, וויליקי. איזה יופי של הגנה גם בצד של שושן. כפרי, לא נוחת הכדור. דל ריו, בחוץ. לא את הנגיעה של החסימה, אומר השופט. כל פעם יש טענות של דל ריו, ננסה לראות בעצמנו, שמחפש את הידיים, והפעם לא מצאה את הידיים, כדור בחוץ. אני די בטוח שהכדור בחוץ, והשופטים פה צודקים. בואו נראה את זה פעם נוספת, נעשה את זה. לא נגע באף אחד. חצי מטר מהידיים. כפרי. סרטוב, יואל, ויליקי, עוד נקודה. חסימה פחות טובה עכשיו בצד של חיפה. ויליקי באמת רואה את הפרצה הזאת על אחסון, וכמו עם כל הניסיון שלה, עושה נקודה יפה. שושן, כאפרי מעביר על הצד השני. צ'וטורה, יואל, עובר, נגיעה ברשת. טענה לנגיעה ברשת שחוסמת האמצע, אולי עם השיער והיא לא שמה לב. יכול להיות. נקודה הבאה כבר עומדת לצאת לדרך. שושן. ו... לא מספיק טוב, לא עובר, נקודה של חיפה. הגנה טובה של צ'וטורה, שבאמת רואה את החור הזה של כפרי, של פיליפי, סליחה, על הישר, והכפר סבאיות לא מנצלות את זה. ורוניקה בז'נדולסקה. הנה ויליקי, איזה יופי, רגע, זה פגע בנעל של אחת השחקניות, זה חי, לא! פשוט מדהים, לא מבטרות. זה מהנעל של אחת השחקניות כאן פגע בעלה למעלה, זה לא מה... חוקי לגמרי, תראו, תכף נוכל לראות את זה, אופה, מהנעל של כפרי. מדהים. וכמעט עבר הכדור. כמעט, כן. יופי של מאמץ. כדור עולה, אוסוקין, הולמן, הצליחה להעלות את זה, נועה ארז, דל ריו, רשת, רשת של לופז. רשת, רשת, רשת. איזה נקודות מעצבנות, אלה נקודות ברשת. אחרי שנועה מרימה כדור כזה יפה בהגנה של הולמן, לופז עושה טעות. במסירה, כן. כן, נגיע ברשת לגמרי. הייתה נגיע ברשת. של כפר סבא מתעצבנים, אבל כשהם יראו בטלוויזיה הם יבינו שאין על מה. כאן הייתה אוסוקין. וואו, איזו חסימה, המסירה צמודה מדי לטלי, צפויה מדי, החוסמות כבר היו שם מראש, לא היה לה כל כך מה לעשות עם הכדור הזה, ניסתה להנחית על הישר ונחסמה. הדור הזה עולה למעלה, לא סוקין, הולמן, עוד נגיעה, עוד נגיעה ברשת. עוד טעות, באמת. להביא את הראש, לעזוד את הראש. עוד נגיעה ברשת. שימו לב, הנה כאן, ונכון. אכן, צ'וטורה נגע ברשת. 17-16. מרמן. נועה ארז, קוריאה יואל, ביליקי, עזרת הקבוצה, אם לא היא.
אביליק היא תמיד בזמן הנכון, ברגע הנכון, מחזירה לכפר סבא את הכדור עם הנחתה מצוינת מהקו האחורי. חיפה לא מצליחות לבצע הגנה. עדי בן חיים נכנסת לסר, משחקים קודמים ועזר. בן חיים, אוסורקין, כפרי, עידה גדולה. פייטון, כפרי. מעבר מהיר בקצב מצוין, מאפשר לכפרי להיות אחת על אחת ולסיים את הכדור הזה. כדור עולה למעלה, והנה שוב יואל. קל מדי מהנחתה של צ'וטורה, כפרי. דל ריו, יואל, ויליקי. גם הפעם פה טלי מרמן בהגנה יפה. כפרי, לא טוב. יש נקודה לחיפה, זה 19-17. יופי של התקפה של כפרי. התקפה לא כל כך חזקה, אבל מצליחה לסיים את הכדור הזה בעזרת החסימה של כפר סבא ומההגנה שלא צלחה. המשפה שלישית, הנה בא הכדור של הולמן. כדור וזה בפנים. וזה בפנים. זה בפנים. אייס של הולמן. פסק זמן, מספר 2 של הפועל כפר סבא, 20-17, 3 נקודות פער, זה לא מעט, נשימה, מיד שווים. ההפתעה הספרדית או המכונה הגרמנית? בשישה באפריל, ויה ריאל מול ביירן מינכן, ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות, שישה באפריל. שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו עם 20-17 לזכותה של מכבי חיפה במערכה השלישית. מכבי המדינה בכדורעף. בואו נראה לאן זה הולך. כדור חשוב מאוד לכפר סבא. יואל, ויליקי, הולכים אליה. כדור אבל בחוץ. 21-17. טיים אאוט שלא הצליח בסייד אאוט של כפר סבא. ניסיון של ויליקי בהנחתה חזקה לקו האחורי. יצא מטרים ספורים. אולמן. כדור מדל ריו, קוריאה יואל. גם זה לא עובר. אצל גמז, המערכה בורחת. לכפר סבא. כפר סבא במאני טיים, מאבדת את זה עכשיו, וחיפה באמת מנצלת את ההזדמנויות האלה עם טעות של גמז לתוך הרשת. וארשקו קורא לעמית קימן. עושה נתן את ה-19 שתיכנס במקומה של גמז. אולי יש שינויים קטנים שכאלה יכולים כן לתרום. אאוט. וזו הייתה המטרה בטיימאוט הזה, בדרך כלל לתת לשחקנית עם הסרב לחשוב קצת, להלחיץ אותה מבחינה מנטלית ולגרום לה לעשות טעויות כאלה. מה שנקרא, ככל שיותר מדי שהכדור אצלך, אתה חושב, סיכוי יותר גדול לטעות. קוריאה יואל, סרב טוב, גם הקבלה הייתה לא רעה, והנה זה בא בצד השני, דל ריו נוגע בזה, שוב קוריאה יואל, ויליקי נחסמת, לא נוחת הכדור, דל ריו, ויליקי פעם נוספת, כל כך הרבה כדורים כבר הולכים לכיוון שלה, וכפרי מצליחה לעבור את שתי החוסמות מעליהן בכדור ענק! פשוט מדהימה, קופצת לשחקים. עם עוצמות שבאמת לא ראיתי הרבה זמן שחקנית כזו בארץ. ויליקי עם הניסיון הראשון של ההגנה מצוינת בצד של חיפה. והנחתה אדירה. סמי 3-18, זה בדרך להיות מערכה של מכבי חיפה.
הנה קורא יואל ויליקי, נחסמת דרך האמצע. שוב יואל, עם הכדור צ'וטורה, וניצן איינס מטפסת לשמיים כדי להגיע לזה, ואז יורדת אל הקרקע ומגיעה בסוף, חסימה נוספת, לא מצליחות להעביר בכפר סבא את הכדור, הנה זה נוחת, אל הרשת, נקודה פרחה. נקודה הזאת רשומה על ניצן איינס, עם כדור ענק בהגנה, באמת כדור שלא יודעת מאיפה הוא הגיע, אבל היא לקחה אותו יפה מאוד. ניסיון של כפר סבא עם ויליקי, לא צלח בפעם הראשונה, ופה קיבלה כדור בחוץ מדי ועשתה טעות ברשת. נקודת מערכה לחיפאיות, 24-18. אני חושב אין טיימאוטים, אז כדי לגרום לחשוב לסרוויסטי, מזמינים ניקיון של המגרש. כן, זה חלק מהטק... מזמינים ניקיון של המגרש. כן, זה חלק מהטקטיקה לתת עוד פעם זמן נשימה. לא יודע אם זה עובד על יפנים. הנה בא סנסוקי או סוקין. לא עובד על יפנים, בכלל לא עובד. היא כבר ישראלית! מערכה הזאת מסתיימת! 25-18! חיפה לוקחת עוד מערכה! היא צריכה עוד אחת כדי לקחת הגביע. יופי של מהלכים לשתי הקבוצות מבחינה התקפית. ראינו פה קבוצות שלא מבטרות גם מבחינה הגנתית על אף כדור, אבל מי שלחצה בסר זה חיפה, ובאמת הצליחה פה לשבש את ההתקפה של כפר סבא. אנחנו בדרך אולי למערכה האחרונה תחרף, עוד מעט שווים. הסנסציה מליסבון או האימפריה של קלופ? בחמישה באפריל, בנפיקה מול ליברפול, ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות, חמישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. מרתון ירושלים, שישי בשש, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. סולומון מול נויר, הוא עושה את זה גם עכשיו! נטרו מול סאנה, גולאסו, גולאסו! דבור מול מולה, גולאסו, גולאסו! בשבת, כוכבי הענק של נבחרת גרמניה, ראש בראש, מול הכוכבים הגדולים של ישראל, עם המנהל המקצועי החדש. ובשלישי, הכחולים לבנים חוזרים הביתה למפגש חזק מול נבחרת רומניה. שני משחקים גדולים, שני שידורים ישירים, חוויה ענקית אחת בכחול לבן. איזה משחק אדיר של נבחרת ישראל! נבחרת ישראל מול גרמניה ומול רומניה, בשבת ובשלישי. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו בדרך למערכה רביעית, חגיגה ביציעים, זה תמיד כיף, ריקודים, דגלים, הכל יפה. אנחנו בדרך למערכה רביעית, חגיגה ביציעים, זה תמיד כיף, ריקודים, דגלים, הכל ירוק ולבן, הצבעים של שתי הקבוצות נזכיר. יפה מאוד, כיף לראות את התמונות הללו. אנחנו חוגגים. יותר מאלף איש הגיעו לכאן, זה בטוח, והיציעים פה ברוממה. שבוע הכדורעף של ישראל עומד להסתיים עם ענפה. אולי עוד מערכה? אולי יותר. מערכה רביעית עומדת להפקיד, 2-1 למכבי חיפה. אחרי 25-18 במערכה השלישית. הרביעית עומדת להפקיד, 2-1 למכבי חיפה, אחרי 25-18 במערכה השלישית. דרגן נשיץ', מאמן של מכבי חיפה, רוצה לסיים את זה בעוד מערכה אחת.
מתחילים. זה בא, עולה למעלה, ו... פעם נוספת הכדור של ויליקי. כפרי, אוסוקין. הולך פעם נוספת הכדור של ויליקי. כפרי, אוסוקין. הולך לדל ריו. שוב בצד השני, וצ'וטורה מעבירה את זה מעל החוסמות. כדור קל מדי. בחיפה, רוצה נקודה, זה עוד לא נוחת. גם עכשיו לא ויליקי. כדור ענק שלה. ודל ריו מעבירה. זוהר שושן. אוסוקין. לא נוחת. גם עכשיו לא. וצ'וטורה לא עושה נקודה. איזה רלי מדהים. שלא מסתיים גם עכשיו. ויליקי מרימה. קוריאה יואל. צ'וטורה בפנים. רלי פשוט נהדר של שתי הקבוצות. גם בהגנה, גם בהתקפה, אנחנו רואים לחץ מהחסימה גם, שלא מסתיים בנקודה, ולבסוף צ'וטורה מסיימת את הכדור הזה. כדור של... עם הסרף של כפר סבא, והנה גם... אתה נגיע ברשת, בכל מקרה הנקודה היא לכפר סבא, אבל... רציתי להעניק אותה, קרמס, אבל לא נותנים לנו. הגיע ברשת. מרסלה, קוריאה, יואל. זה שידור חוזר של המערכה הקודמת שכפר סבא פתחה בפער, נכון? פתחה עם 5-1, כן. יואל, גמז, לא הפעם. צוצוקי, והנה שוב חסימה של גמז. מאוד נמוך, שיקול פחות טוב של צוצוקי עכשיו במסירה. והיא יודעת את זה. חיכתה לה שם חוסמת האמצע, שלא התאמצה במיוחד, ופשוט רק שמה ידיים על החסון וחסמה. אוסוקין פילפי ושל פילפי צד שני 3-1 נקודה ראשונה למכבי חיפה במערכה הזו הפרצוף אומר הכל הרשקו לא מרוצה הוא רוצה חסימה יותר טובה זה אצל קוריאה יואל ויליקי, שתי חוסמות נוגעות לה בכדור, עולה מכפרי, אוסוקין וטלי מרמן, עושה נקודה. החילוף של טלי מרמן, אני חושבת שהוא היה בזמן במערכה הקודמת, היא פשוט הוסיפה גם בהתקפה, גם בהגנה, ועיצבה קצת את הקבלה של מכבי חיפה. יופי של כניסה של טלי מרמן, שחקנית לשעבר שלי, אני חייבת לציין, באקדמיה בווינגט, בנבחרת ישראל היא משחקת גם. ז'נדולסקה ויליקי כדור הזה טוב כדור הזה הלכסוני על הקו מדויק מאוד של ויליקי כמו שהיא יודעת לעשות שוב כדור ויליקי והנה עושה עוד אחת. הנה בא הכדור, שנוחת על הקרקע. שיש דיוק בפריבול או בקבלה של חיפה, האמצע עובד כמו שצריך, all one מסיימת כמעט כל כדור. שוב
עוד כדור ועוד נקודה חיפאית. יופי של חסימה של בריאנה, נמצאת בזמן במקום. כדור עולה למעלה, והנה יופי גמז. בינתיים פותחת טוב מאוד המערכה גמז. לופץ חוזרת, גם כן. כפרי, אוסוקין, הולמן, ידיים והחוצה. ברגל אחת, נגע בה. פגע בה כשזה נחת. בואו נראה עוד פעם. בואו נראה מה כתוב באמת פגע בה כשהיא נחתה על הקרקע. בשיער אולי. לא ראיתי משהו מיוחד האמת. גם אני לא, בשיער אולי. שפשף את השיער והשופט קבע. בילבי, איזה נקודה נהדרת שלה. איזה עוצמות יש לה מהקו האחורי, עולה חזק. כמו שצריך. שוב אצל קוריאה יואל, דל ריו, עולה למעלה, והנה זה בא, דרך כפרי. כפרי מהאמצע, אוהבת כדורים כאלה, לא משנה אם היא שחקנית ארבע חיצונית, היא עומדת באמצע, מקבלת כדור גבוה, היא תעלה להרביץ אותו. לגמרי. יש פה כמה שחקניות שבאמת אנחנו רואים כל פעם, עושות איזו עמדה שלא הרגילה שלהן, עושות עבודה טובה. קוריאה יואל, הנה ויליקי, וזה לא מספיק טוב לכפר סבא. אינס, איינס מעבירה את זה, ובסוף עוד ניסיון של פקיעה פרי ולא נוחת. גנה טובה של נועה ארז. פריבול, אוי! איזה טעות של צלצוקי, חוסר ריכוז קטן, חוסר תקשורת בין שתי הבנות, מאפשר נקודה קלה מדי לכפר סבא, וחשובה מאוד. ויליקי מכת הפתיחה, הולך דרך זוהר שושן, אוסוקין, בילפיץ', טוב מאוד. בפנים, כפר סבא חושבים אחרת. מה חושב ההילוך החוזר? בואו נראה את זה, פעם נוספת, ובסוף, זה על הגבול. כרטיס צהוב אגב לצד של הפועל כפר סבא. היה על הקו הלבן. כן. היה על הקו הלבן ממש בצ'ופצ'יק. כן, אכן. צהוב ליעקב הרשקו לצד של כפר סבא. הנה נרשמו את זה, אפשר להמשיך. עוד חסימה, עולה למעלה וכפר סבא תעביר. לא, הנה נגיעה רביעית. ארבע נגיעות, 8 לכל. מתחיל להזכיר משהו מהמערכה הקודמת שכפר סבא באמת פתחה טוב. אוי, האמת? וגם אז אולמן, לא, אולמן עשתה כדור באאוט. באאוט כן, אבל כדור לרשת? בסדר, עדיין זה טעות. את לימדת אותי שעדיף אאוט בצד השני מאשר כדור לרשת. סב עובר, אוסוקין מצליחה להוציא נקודה. יופי של נקודה של אוסוקין, הבינה שהיא לא מצליחה למסור את הכדור הזה, עולה גבוה ומבצעת חור יפהפה. כן, ראיתי, אני רואה פה את בעלה מוחא כפיים, את אלכס אוסוקין. הוא כבר רגוע, הגביע אצלו. לא, נראה לך שהוא נראה לך שהוא רגוע. שלא, הגביע שלו אצלו. איזה רגוע, הוא רוצה שהיא תזכה, חבל לך על הזמן, אחרת לא יהיה שקט בבית. הנחתה יפה מאוד של ג'וטורה, רואה את הידיים והחוצה. אוי,
טעות אחר טעות בצד של חיפה. הרגע שהכדור עובר לצד השני, שחקניות מוכנות לנקודה. שוב כדור עולה ו... אופי של הגנה של ויליקי היום, פשוט נהדרת. ו... פעם פיליפיץ' לא מבטרת, עם הנחתה חזקה. וצחקניות כפר סבא לא מצליחות להרים את הכדור הזה. אוקיי, יפה. אז הנה אוסוקין באוויר ומבסוט כמובן על הנקודה היפה של אשתו. מי יודע, אולי יהיו שני גביעים בבית. ועוד טעות במכת הפתיחה של חיפה. כבר סבא ב-12-10. הנה באסר של קוריאה יואל. עולה למעלה. אוסוקין. פיליפיץ'. שוב אצלה. שיש קבלה בצד של חיפה, מעברים הרבה יותר מהירים של צצוקי עם אפילת המתקיפות שלה כמו שצריך. Okay. יופי של קבלה של טלי מרמן. הנקודה רשומה עליה. רשם. וז'נדולסקה. לא טוב, לא טוב, איזה לא טעות. קורץ מרסליניה יואלי בקו האחורי, לא יכולה להעביר את הכדור הזה. ניסתה למסור לקצב הראשון עם יד אחת. לא עבד לה הפעם. יקס נכנסת במקומה של צ'וטורה. חילוף הזה פעם קודמת עבד ליעקב הרשקוב. האם הפעם דרך נועה ארז ויליקי מעבירה לצד השני, אוסוקין הרימה את זה, פיליפיץ', נועה ארז פעם נוספת, יואל, ויליקי, יש לה! ויליקי, כמובן, היא זו שהולכת לקבל את מרב הכדורים עד סוף המערכה הזו. יופי של נקודה של ויליקי. טלי אקס. מכת הפתיחה. יופי של סרב של טלי אקץ שנכנסת כל פעם מחדש עם אנרגיות מדהימות. עסק זמן מיד של דרגן אשיץ'. אנחנו עם 14-12, הודעה ומיד שווים. המאמן שהמציא את הכדורגל מחדש, או המאמן הכי לא צפוי באירופה. בחמישה באפריל, מנצ'סטר סיטי מול אתלטיקו מדריד ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. רבע גמר ליגת האלופות, 5 באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. לזכותה של כפר סבא על מכבי חיפה. הכל מוכן להמשיך. וזה נוחת, והנה עוד נקודה לכפר סבא. כן, אנחנו רואים את טלי אקס לוחצת במכת הפתיחה וממשיכה עם הכניסה הטובה שלה מהספסל לעזור לקבוצה. כן, אני חושב עוד פעם. אקס עם עוד סרב, שוב סרב נהדר שלה, שושן. כפרי מעבירה לצד השני, הנה ויליקי, יואל, חסימה של אולמן באחת על אחת. וחיפה מקבלת הזדמנות. אוסוקין, פיליפיץ', לא מספיק טוב.
יואל ויליקי, יש לה. האם אנחנו בדרך למערכת חמישית? הכל פתוח, הכל יכול לקרות. עדיין, עוד לא הגענו למניטיים של המערכה. את עוד לא מרגישה שזה שעות. זה 18-16, נגיד, יש עוד. 18. כדור של אוסוקין. פילפיץ'. וזה נוחץ. פילפיץ' יודעת שעם חורים אי אפשר לנצח את המערכה הזאת. מקודם היא הבירה פעמיים בחור כזה שהגיע פשוט מדי לנוע ערב. הפעם היא עלתה חזק. נרמן, קבלה פחות טובה הפעם, נרמן תנסה אבל לתקן. דל ריו, ויליקי, קשה, ונגיעה ברשת. טעות של ויליקי פה בניסיון להעביר את הכדור הזה. דל ריו הצמידה אותה יותר מדי לרשת. אופה, כן. נגעה ברשת עם היד. לגמרי. 14-17. שוב זו טלי מרמן. לא טוב ברוטציה של כפר סבא. חוסר ריכוז בכפר סבא. כאילו הן אומרות, אוקיי, ניתן עוד צ'אנס לחיפה לחזור למערכה הזו. כן, לגמרי. לכן זה כבר מתחיל להיראות אחרת. המומנטום עובר שוב לצד החיפאי. טלי מרמן פעם נוספת. צריך טוב שלה, גם הקבלה. הנה... איינס מרימה, אוסוקין, וכפרי בנקודה! איינס עם כדור ענק, מצליחה לעצור את לופז מהאמצע. כדור הגנה, והן יודעות שהכל מתחיל מההגנה, וברגע שהן מרימות כדור, גם האנרגיות שלהן עולות, וכפרי מפציצה ידיים והחוצה. פעם נוספת, טלי מרמן, תמי, ראינו את אקס בצד אחד, טלי מרמן בצד השני. גם השינוי הזה שהישראליות הצליחו להביא. בחוץ. ההתרגשות בשיאה, טלי נכנסה בכניסה נהדרת, טעות ראשונה שלה במשחק. דור של מרמן בקבלה, אוסוקין, כפרי! דור ענק של צצוקי, מסירה מהירה, שלא מאפשרת לחסימה כפר סבאית להסתדר שם כמו שצריך. אנחנו רואים פה התקפה נהדרת בין שתי החוסמות. ריאנה הולמן, מנברסקה, לרשת! לפעמים צריך מתנות. הטעויות האלה בסרבים זה פשוט בלתי אפשרי. חוסר ריכוז. כדור של דל ריו עולה למעלה, אוסוקין, ומצליחה לעצור את זה נועה ארץ. בוא נראה את הקס שושן, אוסוקין, כפרי, יש לה. שושן, אוסוקין, כפרי, יש לה. כפרי, ועוד פעם כפרי. שלוש חוסמות צריכים לעלות על השחקנית הזאת, אבל כרגע רק שתיים שלא מצליחות לעצור אותה. נקודה אחת בזמן זה הפער. בואו נראה את אוסוקין. דל ריו, יואל, לויליקי, פייפ, האם הכדור בפנים? כדור בחוץ. לא, הוא בחוץ. שוויון 19. זו קבוצה עם אופי, חיפה, שלא מבצרת, גם בפער של 4 או 5 נקודות, הן עד הסוף נשארות ביחד, משחקות קבוצתי, לא מאשימות אחת השנייה, וזה יפה מאוד לראות את זה. טיימאוט של כפר סבא, אנחנו עם הודעה, מיד שווים. אלופת אירופה?
או האלופה המעוטרת בכל הזמנים. בשישה באפריל, צ'לסי מול ריאל מדריד, ברבע גמר שהכל יכול לקרות בו. לא יכול להיות! רבע גמר ליגת האלופות, שישה באפריל, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. שוויון 19, מכבי חיפה הצליחה ליצור פה איזשהו מומנטום בדקות האחרונות. בואו נראה אם זה גם יספיק לה כדי להניב גביע. אוסוקי, דל ריו, יואל ויליקי, כדור קל מדי עבור חיפה. מה היא עושה עם זה? כפרי, היא עושה נקודה ועולה לידרון. איזה ראיית משחק נהדרת. ניסיון הראשון של יואל והקו האחורי עם ויליקי לא צלח. החור שעלה למעלה, כפרי שמסתובבת, לוקחת כדור ועושה חור נהדר. נראה האם כפר סבא יכולה לעשות את זה. איזו הגנה של סאצו, והנה באה הנקודה של פילפיץ'. ככה זה כשאתה מתאבד על כל כדור, כשאתה כל כך רוצה את זה. מדהים לראות את זה, סרב נהדר של צ'צוקי, שכל פעם שהיא בסרב היא עושה כמה נקודות ברצף. ממסירה של חוצם את האמצע, פילפיץ' עולה חזק מהמקום, מנחיתה יפה. 21-19, טיים אאוט, כן, פסק זמן נוסף של יעקב הרשקו, טיים אאוט. זה כפר סבא, זהו, סליחה, זו מכבי חיפה. טיים אאוט אחרון של הרשקו למערכה הזו, ואולי למשחק המלא, לראות באמת אם הוא מצליח שם לשבש את הסרף החיפאי ולעשות צייד אוט מהיר. תמונות יפות. רואים את הקהל של כפר סבא שהגיע עם אוטובוסים של ילדים מהמועדון. והקהל של חיפה שהגיע ברגל. כל הכבוד לראות את שני הקהלים האלה שהגיעו לעודד ומילוך את האולם. ממשיכים. הנה בא הכדור של סאצוקי אוסוקין. דל ריו, סרב נהדר שלה, יואל מרימה למעלה, פריבול, פילפיץ', אוסוקין, פילפיץ'! מה דרך להביא גביע לחיפה? יופי של הנחתה של פילפיץ', עולה חזק עם היד החמה עכשיו בצד החיפאי. כשמעבירים פריבול לצד של חיפה, הם מודעות להחזיר בנקודה נהדרת. ככה מנצחים את המערכה, רק בכוח ולא בפריבולים. פילפיץ' עשתה פה כמה נקודות גדולות מאוד במערכה הזו. חילוף קימל נכנסה במקום לופז בצד של כפר סבא. גדיקי, יואל, צ'וטורה, הנה עוד הצלה. פילפיץ', הכדורים לא נוחתים בצד של חיפה. יואל פעם נוספת לצ'וטורה, עכשיו זה כבר נופל. מצליחה למצוא את הצד האלכסוני של הרשת ולברוח משתי החוסמות של חיפה. יופי של הגנה של טלי מרמן, וגם כפר סבא יודעות לנצל הזדמנויות עם הפריבול שעבר אליהן. יופי של התקפה של צ'וטורה. את המגרש רגע אחת, והנה בא הכדור של ג'ינה לופס צ'אבס. שוב חיפה, כפרי הייתה נגיעה, וגם הייתה הכדור נגיעה. היה בפנים. שתי נקודות צריכה מכבי חיפה להבטיח את הגביע. יש
ג'וריץ' מסמן על לאן ללכת, הולכים על נועה ארז, יואל ויליקי, איזו נקודה גדולה שלה. זה כדור אדיר מכך שני, ויליקי עכשיו עוברת לרשת, מאוד משמעותי בצד של כפר סבא, מרסליניה הולכת למכת הפתיחה וויליקי נכנסת לעמדה 4, תעבור לצד הימני של הרשת בתור מצליבה. כדור של מרסליניאל עולה למעלה, אוסוקין, פילפיץ', לידת הבא, נקודת גביה למכבי חיפה. פילפיץ' פשוט לקחה על עצמה הכל עכשיו לקראת סוף המערכה, כל כדור היא לא מבטרת, גם אם זה מסירה פחות נוחה לה, היא פשוט עולה מהמקום ומפציצה. ב-24-21, האם חיפה מבטיחה את הגביה בנקודה הזו? יואל ויליקי, כן! הגביה של מכבי חיפה עם בלוק גדול ב-25-21, גביה מספר 4 לירוקות מחיפה, נשיץ' מעל כולם, מכבי חיפה זוכה בגדול עם ניצחון נפלא 25-21. יופי של משחק של מכבי חיפה, באמת ראינו פה קבוצה נחושה שגם אחרי ההפסד במערכה היחידה הצליחה לחזור ולא נשברה מנטלית. כפר סבא שבאמת נתנה הכל אני חושבת במגרש היום, לא הצליחה לעבור את החסימה החיפאית, קצת ירדה בקבלה שלה. אני חושבת שכן שפו לשתי הקבוצות שהגיעו למעמד הזה ועשו פה מאמץ אדיר אחרי חצי גמר לא פשוטים, לא קלים, גם בצד של חיפה אחרי חמש מערכות בחצי גמר, מבחינה מנטלית ופיזית זה מאוד מאוד לא פשוט לבנות. כל הכבוד על המהלכים, באמת משחק נהדר, וזה הגמר שרצינו לראות. בשביל הגמר, מה שהבנתי, כל יום אימון, פעמיים ביום אימון. מאמינה שגם בכפר סבא שאפו ורצו להגיע למעמד הזה ולזכות, אבל מה לעשות, יש זוכה אחת בגביע, והפעם זה הלך לכיוון של חיפה שבאמת נתנה החל מחצי גמר מדהים ובכלל מעונה נהדרת עם שלוש ניצחונות רצופים על כפר סבא, למעשה עם שני הפסדים במערכות במהלך כל העונה. יופי של משחק גם בהתקפה, ראינו קבוצה מגוונת התקפית, היו שם את כפרי ששלטה, את פיליפיץ' שככה נתנה את הטון לקראת הסוף, ראינו אותה באמת עולה כל כדור מכל מצב, ראינו את החוסמות אמצע, הבולגריה בז'דלדונסקה שבאמת נתנה באמן איתם את החסימות שלה, והולמן גם ברגל האחת הצליחה לספק את הנקודות החשובות. כן, בהחלט ניצחון גדול, גן קובעים הדגן של מכבי חיפה תמשיך, אבל אגב העונה שלהם ממש לא הסתיימה, יש עוד אליפות אולי לקחת. עשו ויל משימה ראשונה לעונה, גביע המדינה. קימי, חגיגה של אוסונקין, הנה קימי, להנהלה של מכבי חיפה.
הנהלה שלי מצליחה של כפר סבא. כן, צצוקי זוכרת שהיא שיחקה בכפר סבא, זוכרת הבנות הישראליות משם. אמי עידה, אני אגיד תאמר את השם כמו שצריך. אמי עידה מהנהלה של כפר סבא. זוהר שושן, המאושרת אולי איתנו, איזה חיוך, זוהר. שלום, החיוך לא עורד לי מהפנים. מה נצליח לכם את המשחק הערב? וואו, הרבה דברים. אנחנו עבדנו המון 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 על וידאו. קורסה בקבוצה מטורפת, והיינו צריכות לשבת כל יום חצי שעה וידאו, ברמת דיוקים מטורפת. למדנו אותן כל העונה, אבל לקראת הגמר במיוחד. אז באמת כל הכבוד להן. אבל אנחנו חוגגות היום ומגיע לנו, באנו לא לביאות, עריות. זוהר, תראי לכולם את האצבע שלך, שנדע מה... תראי לכולם את האצבע שלך, שנבין מה עבר בשבועות האחרונים. כן, שברתי את האזודל, אבל היום אין שברים, אני שלמה, בריאה, כל טוב, נתעסק בזה אחר כך. איך זה לשחק עם שתי ליברו? זה דבר שונה שלא רואים בליגה. נכון, זה מדהים. אנחנו שתינו יודעות את העבודה אחת של השנייה, תומכות אחת בשנייה. אני חושבת שלעונה הזאת יש שילוב מושלם. ניצן הולכת להיות כבר ליברו מדהימה, ואני פה בשבילה כדי לתת לה מהידע שלי, מהניסיון שלי, אבל היא הולכת לראות, חכו, היא הולכת להיות מדהימה והיא כבר. אז העונה, גבי התואר אחד יש, עכשיו מסתכלים קדימה, יש עוד צלחת על הפרק. לא שמעתי, אילה. אני אומר, יש עוד אליפות לקחת, לא? יש גם אליפות, נכון, אבל אנחנו קודם כל נחגוג את זה עכשיו. במלוא הכוח נחגוג כי מגיע לנו, עבדנו כל הכוח נחגוג כי מגיע לנו, עבדנו כל כך קשה, ואז יש לנו את הפלייאוף שאנחנו הולכות לטרוף גם כן. תודה רבה, תלך איתך תגיד. תודה רבה. זוהר שושן הנהדרת עם ניצחון נפלא של מכבי חיפה. מדהים לשמוע איך היא מפרגנת לניצן איינס, האמת. כן, אני חושבת שהיא הבינה שהיא גם כמו אימא בשבילה, אחות גדולה תקרא לזה, ובאמת היא מטפחת אותה ועוזרת לה ותומכת בה, וזה כיף לראות את זה מהצד, את השיתוף הפעולה ביניהם, ובכלל את השיתוף הפעולה בין שחקניות חיפה שהתחברו השנה, הקימו את הקבוצה הזאת, אפשר להגיד מכלום, לא, אין שם שחקנית בית אחת. בחיפה, אבל כיף לראות גם את צ'יראל ג'נח הצעירה מהבנות שם שמשחקת, ומשחקת גם בנבחרת ישראל, את טלי מרמן שגם גם שיחקה בפרויקט צלינגר, ובאמת לראות את כל הפורמט הזה של השחקניות שיודעות באמת במאני טיים לא להישבר ולשתף פעולה ולקחת הגביע היום. כן, ניצחון נהדר של מכבי חיפה באמת. והנה דרגן נשיק שנמצא איתנו. קואץ', how do you feel today? Thank you very much. How do you feel? Yeah, you know, now after this victory it's really beautiful after. Thank you very much. How do you feel? Yeah, you know, now after this victory it's really beautiful after 7 months to work together, and congratulations to my team, congratulations to Kfar Saba, for this beautiful volleyball game. Thank you to the audience, thank you to Haifa, and good luck to everyone. I cannot say nothing more. Just let's work for the volleyball all together, and let's play the games like this all season. You know, you did some changes during the game and took and put in Tali Merman. This is a different situation for you this day. Coach, do you hear us? Yeah, I can hear you guys. Yes, we talked about Tali Merman that you brought her inside. A word about Tali that you brought her in, Tali Merman? I cannot hear you, I'm sorry. Okay, Zebe said, go to celebrate. Thank you very much. Bye-bye, okay. Thank you very much. קשה לשמוע בחגיגות הללו. תקשיב, המוזיקה פה רועשת וגועשת, ובאמת החילוף שהוא עשה, חילוף מדהים. אני חושבת שטלי באמת הגיעה לקבוצה לעזור. היא לא הרבתה לשחק בהרבה משחקים, אבל במאני טיים היא ידעה שאם תינתן לה הזדמנות, היא חייבת לקחת אותה בשתי הידיים, וזה מה שהיא עשתה פה. היא ככה הפיכה איזושהי רוח לחימה בצד החיפאי, עוד יותר ממה שיש לה, ובאמת צליחה וחוגגת עם הבנות. אנחנו עם הודעה קצרה ומיד טקס חלוקת המדליות וכמובן הגביע. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת.
משקיע במניות? הגיע הזמן להתקדם. אינטראקטיב ישראל. מקסימום מסחר, מינימום עמלות. ביטוח יד שנייה. בתוך שנייה. וגם עד 45% הנחה בביטוח המקיף למצטרפים חדשים. משלוחה. האפליקציה היחידה שמחזירה לך כסף. יש משלוח ויש משלוחה. ברקן. The Gold Edition. נטו תכנון פיננסי, מדויקים לעתיד שלך. כוח תכנון פיננסי, מדויקים לעתיד שלך. כוכבי 90-62. מתי נפגשים בכנרת? ב-7 באפריל, ביום הפתוח במכללה האקדמית כנרת. קבענו? יעקב הרשקו נמצא איתנו, יעקב, ו... איך, איך הרגשה? קודם כל ברכות למכבי חיפה. היו הרבה יותר יציבים מאיתנו לאורך המשחק. הצליחו לצאת ממצבים קשים, ברכות להם, כל הכבוד. אנחנו כנראה היינו קצת עייפים, כל האחריות היא עליי. אני מצטער בשביל תושבי כפר סבא, בשביל המועדון שלנו, אבל נמשיך להיאבק על האליפות. נצטרך להתאושש, האליפות ממשיכה. באירוע חגיגי לכדורעף, כל הכבוד. איפה זה ברח לכם לדעתך? קצת בקבלה, קצת ב... איפה זה ברח לכם לדעתך? קצת בקבלה, קצת במיקום בהגנה. ידענו איפה לעמוד, אבל הרגליים לא עמדו בנטל. אז היה לנו קשה, אבל כל הכבוד למכבי חיפה. זה... כנראה שזה הגיע להם הפעם. כן, טוב, אז אתה יודע, יש המשך עכשיו לעונה, צריכים להרים את השחקניות מנטלית תמיד אחרי אירוע כזה, זה לא קל. נכון, אנחנו בעוד 4 ימים ברבע גמר נגד קופקוף תל אביב, ונצטרך להתאמן ברבע גמר נגד קופקוף תל אביב, ונצטרך להתאמץ כדי לעבור אותם, אבל זה הספורט, צריך לדעת לצאת ממצבים כאלה, מספיק מנוסות השחקניות, ואני מקווה שנעשה את זה. תודה רבה לך יעקב, תודה רבה. תודה רבה לכם. כן, זה היה יעקב הרשקו, מאמן של הפועל כפר סבא, יש עוד מלחמה באמת על התואר, ואני מקווה שהטקס יתחיל כבר, מה שנקרא. כן. טקס של ענפת הגביע, מתחילים קודם מהקבוצה במקום ה... כן, תודה, שקודים מקבלים קודם. איזה מכבי, הפועל כפר סבא תעלה, ועד מכבי חיפה. מלך בוטו ו... איתי שיקמן, שיפוט מעולה, נטול טעויות, נשיל לגמרי, מצוין. כל שיפור חוזר. גם מאיר ברנשטיין יכול להודות בזה. תיקח על הכל מהצד. אני חושבת שהשופטים פה היו ברמה באמת מצוינת. מצוינת, ויר המדינה בכדורעף. הצוות שלהם. 21-22. הפועל כפר סבא. מקבלים את הברכות, את המדליות, ואת הפועל כפר סבא עכשיו כדי לקבל. טוב, העונה ממשיכה לשתי הקבוצות הללו. טוב, העונה ממשיכה לשתי הקבוצות הללו. כן, עכשיו הן הולכות לריבי גמר. חיפה סיימה את הריבי גמר שלה. תראו, מכבי חיפה באמת קבוצה מאוד מאוד חזקה, אבל הפועל כפר סבא הראתה לנו פה בכמה רגעים שהיא נמצאת שמה. אבל הטעויות הללו, הקטנות. אבל אתה יודע, חילוף של זרה, זה נראה לי מוזר שמחליפים באמצע גמר גביע את שוטורה, שהיא זרה. אבל היא לא הייתה טובה. בדיוק, אבל אני אומרת, זה לא שהרשקו אותה בשיקול, כן? אבל... הרשקו הצליח, וכשהוא הכניס את אקס, הוא לקח את המערכה. אבל היא לא הייתה טובה. בדיוק, אבל אני אומרת, זה לא שהרשקו אותה בשיקול, כן? אבל... הרשקו הצליח, וכשהוא הכניס את אקס, הוא לקח את המערכה. אז מה זה אומר? שהזרה אולי לא מתאימה לקבוצה, אני לא יודעת... אני לא יודע אם יום אחד יכול, אנחנו יכולים להגיד על יום אחד שהיא לא מתאימה, בוא. לא, גם בחצי גמר זה לא היה היכולת של צ'טורה. אבל זה לא רק צ'וטורה, זה המשחק הקבוצתי של כפר סבא, מהבחינה הזו פחות עבד להם היום מאשר חיפה. כן, בהחלט. עכשיו במחזיקת הגביע תעלה ותקבל את המדליות של...